אנחנו בחלק 2 של צ'יטים, והיום אנחנו פותחים רק בייס, רק קומה ראשונה. כן, סליחה כי יש לי גם דברים, ורק דיימונד הכחול, ואני אעשה לכם חלק 3 גם. יאללה בואו נתחיל. אוי, איבנט, מיהו גטיטו? פותחים. קצת לא חונקים. Bine. La strala lei. Treno struzzo turbo 3000. Coco. Trippi troppi troppa trippa. Cicletessa. Tralalelo tralala. Toto sahu. La vacca Saturno Saturnita. Tang che le tang. Okay. W. La vacca Saturno Saturnita. Burgo Euro. Aquanaut. Toto sahu. No. Okay, chat. Cannelloni. טוב, תוגי לי חבורה וחבורה. הנה, זה רד, נכון? אתה פה. טוב, תוגי לי. Lo struzzo turbo 3000. כמה פוטות? Ketupat. הפעם אנחנו הולכים לעשות Ketupat. לא סלאקי בלוק, וזה הולך להיות צבע שאני אבחר, סבבה? אוקיי, עכשיו אנחנו פותחים לוס ורוידים. Trippi troppi troppa trippa. יאללה חצי. לוס 67! הוצאתי לוס 67! אחותי עוד לוס 67! רגע. אבל את מרשה לי לא 67, נכון? כן, בוא נראה. אוקיי. טיפיטו פיקאטו. או, ג'וביטוס. לא 67. אז חצי. מה הם? עוד הפעם לא 67. שיקית אבל או, לא סכום מנצלת זה טוב, לא סכום מנצלת Goat. ג'וביטוס. יו, מה, למה לא הפסיקה להוציא סין? אוקיי, רוצה לפתוח את שלושתיהם. יאללה. יאללה, חצי זה שרק שלי. עכשיו בקורה יש גם רק שלי. אנחנו לא רואים מה יצא. וואי, אבל למה הכל? תחי 3 ואני 1 ואת 1. כן. ככה. מה הם יוצאים שם? גרועים, אין זה גרועים. סליחה, לא. לא קומבינציונס. אני עשיתי לו 67. אני תחתי. אוקיי, רגע. אני רוצה גם. את פותחת את השלישה. פתחי את השלישה. אבל. גרוע. מטורף. 7. יאללה. לבלה עושה 7. עכשיו אני אחד. יאללה, רגע, בוא נראה מה יצא לי. נו, זו פתיחה הכי גרועה שלי. יאללה. עכשיו זה אני. מי ינצח בקרב? נראה לי אמילי. לא ג'וביטוס?
ניצחתי ל-67! La vacca saturna. טוב, שאתם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים עוד אחד, תכתבו תביאי את בתגובות. כל 6-7. כן, אני אביא לך. תכתבו בתגובות איזה צבע לעשות ואיזה לקי בלוק. את לא צריכה להביא לי את אתם- כל ה-6-7, אני גם רגע, ככה משתמשת אבל- בטלפון שלי. Dragon cannelloni.